ברוך השם, הזרעים בדמעה ברינה יקצורו. הרבה דמעות אדם שופך זמן הזריעה עד שהוא מגיע לזמן הקצירה. אבל יש אדם שזורע, זורע בדמעה. ויש אדם שחולם ברינה. וההבדל ביניהם הוא הפוך. פעם היה, עשיתי מבחן לבחורים בישיבה. אז היה מבחן מסכם של כמה, כמות חומר. אז תמיד למטה הייתי רושם איזה משהו, אז רואים דמעה, ברינה יקצור. אז אחרי כמה מבחנים, היה צריך לעשות מבחן גדול, אז כתבתי למטה, אז רואים בדמעה, ברינה יקצור. והחולמים ברינה, בדמעה יקצור. הדבר הוא יפוכו. בן אדם שבזמן הזריעה חולם, אז אין לו מה לקצור. זורע קוצים, קוצר קוצים מדרדרים. אבל בן אדם שזורע בדמעה, אבל הוא זורע, אז הוא קוצר ברינה. בו יבוא ברינה, נוסע למותיו. ובזוהר הקדוש כתוב, מן דיירית חדה מסכתה, ירית באהו עלמא חדה. אדם שיורש בעולם הזה מסכת אחת, כנגד כל מסכת שהוא יורש, ירשת מסכת, אתה קנית עכשיו עולם, עולם ומלואו קיבלת למעלה, ירושה כנגד מן דיה, 60 הם המלאכות, 60 מסכתות, וכנגד זה עולמות. ואדם שיורש מסכת, כבש, הצלחתי להגיע למטרה, הצלחתי להשיג את היעד שלי, קנית, תקבל יעד, אז קיבלת גם כן שמה, ירית, ירית חד המסכתה, ירשת מסכת אחת, אז אתה יורש באותו עולם גם כן, כנגד. מה זה העולם? עולם הוא לא. נגיד לבן אדם, כל העולם שלך, מה יש לי לעשות בכל העולם? בקושי בבית אחד יש לי מה לעשות. עולם שלם, עולם הוא לא. אבל זה לא במושגים שלנו, העולם, טוב, תיסע, תהנה. זה תענוג אין סוף, תענוג רוחני. צדיקים יושבים בעטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. אז ברוך השם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ברוך השם באמת. מסתכלים אחורה, כשמתחילים את המסכת, אומרים, עד שנגיע לסיום, עוד הדרך ארוכה. אבל ברוך השם, אתה כבר בסוף, אתה מסתכל אחורה, אומר, אויש, עכשיו אני לא זוכר את הקשיים שהייתי צריך להתאמץ, כמה הייתי צריך להתאמץ בשביל לבוא, כמה הייתי צריך להתאמץ בשביל להתרכז, בשביל להבין, זה אני כבר לא זוכר. מה אני כן זוכר? שהמסכת היא ביד, ואשרי מי שבא לכאן, ואתה מודו בידו. אבל התענוג הזה, אף אחד לא יכול לקחת. זה התענוג שהוא תענוג וסיפוק פנימי, זה לא משהו שהאדם אכל משהו נהנה, טוב אחרי זה, זהו היה. זה נשאר לי לנצח, זה קניין לנצח. לפני שנתיים, ממש בתאריך הזה, אז סיבב, מסובב הסיבות, הקדוש ברוך הוא, שגם כן נעמוד פה בסיום מסכת ברכות, בלי לכוון דברים. אבל כשיצאנו בסוף הסיום, אז אנחנו רואים את השלט, תפארת אפרים, להיו נשמע אפרים בלויג'ה, נפטר י"ט תמוז, תשכ"ח. ואז אמרו לי, היום זה י"ט תמוז. אמרתי להם, תראו מה זה. בלי לכוון. ככה הקדוש ברוך הוא סיבב. אמרתי פעם, כמה פעמים למיכאל, אני לא יודע איזה זכויות ומה הזכויות, אבל זכויות יש. כי הנה ברוך השם, יש מקום שיום יום אנשים באים, יושבים ולומדים עשרות דפי גמרא, מסכתות, עשרות צעיפים של שולחן ערוך במשך כל השבוע, כולל בימי שישי, לפעמים גם בשבתות, לפעמים גם במוצאי שבתות. זה זכויות שאין להם סוף. אז לפני שנתיים זה קרה ככה. השנה, כשידעתי שאנחנו עומדים לגמור ככה לקראת תשעה באב, אמרתי נבדוק אם אנחנו יכולים להכניס את זה מי"ט תמוז. הפעם זה כבר היה מכוון, אבל ברוך השם כיוונו ואמרנו בי נועם, וזה יצא טוב, ברוך השם, דבר מהעיתו מה טוב. זה כמנהל אדם, למה? 40 שנה ועשו אותו. 5 שנה, כמנהל אדם. זה מכוון בידי האדם השנה. ברוך השם, ברוך השם שזכינו, זה באמת שיר והשבח לחי העולמים. אבל ברכה מיוחדת, ברכה מיוחדת, לכל אחד ואחד מהמשתתפים שמגיעים לשיעור. כי חתני השמחה זה כמו שיהיה חתונה בלי חתן וכלה. בלי חתן וכלה יהיה את האוכל הכי טעים, ויהיה את התזמורת הכי טובה, ויהיה הכל. בעלי השמחה לא הגיעו, זה לא שווה שום דבר. חתני השמחה זה אתם.
זה אלו המשתתפים שזרעו בדמעה ועכשיו ברינה קוצרים את הפירות, את הסיום מסכת. הסיום זה לא זהו הדף האחרון וזהו, סיום כמו שאמרנו מקודם זה קניין שהוא קניין לנצח. סיום מסכת זה דבר גדול. למה? כיוון שכתוב שהשטן בא לקדרג לקדוש ברוך הוא, תראה את הילדים שלך עושים עבירות. אומר לו הקדוש ברוך הוא לשטן, כשהם עושים עבירות הם עושים סעודה? בן אדם חילד שבת, הוא עושה סעודה על זה שהוא חילד שבת? לא. אבל בסיום השכת הוא עושה סעודה? כן. אז בסיום הוא שמח, במצווה הוא שמח, בעבירה הוא עושה, מה נעשה? הוא אנוס, היצר שלא משגע אותו. בשביל זה השטן לא רוצה שיעשו סעודות במצווה. סמך מם, השם שלו זה סמך מם א' למד, זה ראשי תיבות, סעודת מצווה אין לעשות. הוא מתקנא שלא יעשו סעודות מצווה. אבל סעודת מצווה זה זמן רצון. היה איזה אדם אחד, תמיד היה אומרים לו סיום מסכת, עוד איזה סיום, עוד איזה סיום. בא אליו מישהו אומר לו, תשמע, אתה יודע, אתה נולדת מסיום. הוא אומר לו, מה? אומר לו, כן, היה סיום מסכת, והרב מבריסק היה שם. בא אותו אדם לרב מבריסק, אומר לו, הרב, אני אשכח וככה שנים בלי ילדים. אמר לו הרב, לזכות המעמד הקדוש הזה, תזכה לבן זכר. וככה היה, אחרי שנה הוא נולד. אמר לו, מה אתה מזלזל בסיום מסכת? אתה נולדת מסיום. זה מעמד של סיום מסכת. בואו נקרא את הסיום. ואז נפתח את השיבר, הנטילת ידיים תהיה פתוחה. תנא, מיוחסות שבהם היו אומרות. מחור וכולי. תנו רבנן. ילדים. תנו רבנן. יפיפיות שבהם היו אומרות. תנו עיניכם ליופי, שאין האישה אלא ליופי. מיוחסות שבהמה היו אומרות, תנו עיניכם למשפחה, לפי שאין האישה אלא לבנים. מכוערות שבהמה היו אומרות, קחו מקחתכם לשום שמיים, ובלבד שתעתרונו בזהובים. אז למה, מה זה בלבד שתעתרונו בזהובים? כבר אתמול הסברנו. שעל ידי שייתן להם זהובים, אז הם יראו יפות, הם מכוערות. תן לה כסף, היא תלך ותשקיע, תעשה ניתוח פלסטי או מתכת, לא יודע מה, אבל הוא נראה של דבר, נראה טוב. אמר אולה ביראה, אמר רבי אלעזר. עתיד, שלוש שורות האחרונות, רבותיי, זה הרגע. אמר אולה ביראה, אמר רבי אלעזר, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים. והוא יושב ביניהם בגן עדן. וכל אחד ואחד מראה באצבעו שנאמר, והיה ביום ההוא הנה אלוהינו, זה קיווינו לו ויושיענו, זה השם קיווינו לו, נגילה ונשמחה בשועתו. אדריאן הלך בשלושה פרקים, מסניק על המסכת הענית בלי נדר, אדריאן הלך בשלושה פרקים, מסניק על המסכת הענית בלי נדר, אדריאן הלך בשלושה פרקים, מסניק על המסכת הענית בלי נדר. אדם הלך מסכת הענית ודרך הלן, דעתם הלך מסכת הענית ודעת הלן, הלן ישם הלך מסכת הענית ולדית משם אלה לבם ועדן ולבם ועדת, אדם הלך מסכת הענית ודרך הלן, דעתם הלך מסכת הענית ודעת הלן, הלן ישם הלך מסכת הענית ולדית משם אלה לבם ועדן ולבם ועדת, אדם הלך מסכת הענית ודרך הלן, דעתם הלך מסכת הענית ודעת הלן, דלית ישם אלה מסכת הענית ולדית משם אלה לבם ועדן ולבם ועדת, יהי רצון בלפניך אדוני אלוהינו לעוזרך, תהיה תורת כמול עודנו בעולם הזה, ותהיה עמנו לעולם הבא. חנינה ברפפה, רמי ברפפה, נחמן ברפפה, אחי ברפפה, אבא מרי ברפפה, רפפה ברפפה, רכיש ברפפה, סוחה ברפפה, עדה ברפפה, דרו ברפפה. ערב לה, אדוני אלוהינו, דברת עובדך בפינו, בשביון עמך בית ישראל, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו. וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודע שמך, ולומדי תורתך נשמע. מואבי תחכבני מצוותיך כלעולם ידי, יהי לי בין עמים בחוקיך למען לא יבוש. לעולם לא ישכח מצוותיך כבן חייתני. ברוך אתה אדוני, למדני חוקיך. אמן, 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 סלם עיד. ודים אנחנו לפניך, אדוני אלוהינו, לא יבטנו ששמת חלקנו יושבי בית המדרש. ולא שמת חלקנו יושבי קרנות, שאנו משכימים והם משכימים. אנו מקימים לדברי תורה והם משכימים לדברים בטלים. אנו עמלים והם עמלים. אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ולא מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים. אנו רצים לחיי עולם הבא והם רצים לבאר שחם. שנאמר, ואתה אלוהים תורידם לבאר שחם. אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם ואני אבטח לך. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו. כשם שעזרתנו לסיים מסכת הענית, כן תעזרנו להתחיל מסכתות וספרים אחרים ולסיימם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך ואהבה, וזכות כל התנאים והאמוראים ותלמידי החכמים יעמוד לנו ולזרענו,
שלא תמור שתורה מפינו, מפי זרענו, וזרע זרענו עד עולם. ומתקיים בנו ביתן, לקחת הנחה אותה, ושפריך תשמור עליך, והקיצור להיית לשחיך. כביר בו ימיך, ויוסיפו לך, שנות באים, כל יחמים במילה, בשמאלה, עושר וכבוד. אדוני עוד לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. נגיד רבי חנניה, ומי שצריך להגיד על ישראל, נגיד קדיש על ישראל רגיד. רבי חנניה, ורק השם אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. וכך יש בעלי התורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, אדיר תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש שמי הרבה ועל מה דברה כרמותיהם וימליך מלכותיהם ויצמח מותניהם ויקרב משיכם ויכון ויום ויכון וחיה לכל בית ישראל בעגלה בזמן קרים ואם לא אמן אני מברך מעומקה דליבה כל אחד ואחד מהמשתתפים הקבועים, שלמעשה זה הדלק היחיד למנוע שהשיעור ימשיך, ועוד ועוד ועוד. זה ההשתתפות, זה השאלות ששואלים פנחס החמוד והאחיה שואלים, זה לא, בזה לא נודניקים, לא הביישן למד ולא הקפדן מלמד ו... אבל לא הביישן למד, מי שמתבייש אז הוא נשאר עם השאלות שלו והוא לא פותר אותם אף פעם. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא יזכה כל אחד ואחד וימלא כל משאלות לבכם לטובה ולברכה. ובמקום הזה גם אנחנו מברכים את הנשים הצדקניות והאימהות שנותנות. זה שעה לא פשוטה לצאת מהבית, צריכים עזרה בבית. אבי הבת הגיע לפני כמה ימים, בטח צריכים עזרה בבית. זה מסירות גם מצידו וגם מצד הבית, וזה הזכויות שיש לנשים, שהן זוכות בזה שהן שולחות את הבעלים, שולחות את הבנים ללימוד תורה. רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולן, אז זה נאמר, על כאן הוא בניה ויאשרוה, בעלה ויעללה. שיש בניה ויאשרוה, בניה זה בן י'ה. בנים שהם בנים ששם השם נראה עליהם, זה בניה ויאשרוה, בעלה ויעללה. זה ואת עלית על כולן. אז באמת, גם להם מגיע ברכה מיוחדת, שיזכו שיהיה הבית שלהם מלא ברכת השם, ברוחניות, בגשמיות, יזכו לראות נחת מכל יוצא חלציהם, ביחד עם הבעלים, זה כפול, זה הדדי, ולשמוח בשמחת כל יוצא חלציהם. אני מברך ברכה מיוחדת גם את מיכאל, שבתחילת החורף היה לנו לעזר, אני לא רוצה לפרט ולהעריך, אבל הדברים ידועים, גם חם ליבו וקרבו, כל כך ער וקשוב בשביל להמשיך שהשיעור יתמשך, זה כל כך קרוב לליבו. בעזרת השם, ששון ושמחה ישיגו ונס יגון והנחה. בעזרת השם, יזכו לראות רק ברכה ושמחה, עושר וכבוד, ונחה מכל יצא חלציהם. אחרון חביב, יש עוד אחרונים חביבים, אבל רציתי לצלצל בתחילת השבוע לאורן היקר, שהפרשייה של ההיכרות בינינו זה עוד איזה סייעתא דשמיא כזאת ככה, אבל גם צלצלתי אליו, רציתי לצלצל בתחילת השבוע, ולא הסתייע, צלצלתי היום, אמרתי לו תשתדל, ובאמת הוא בא והקדיש את הזמן שלו, נשמח אלוקים ואנשים, ועזרת השם, הקדוש ברוך הוא מלא כל משאלות ליבו לטובה ולברכה. אמן. אני רוצה לברך את כל אחד ואחד, באמת, אם אני אגיד שמות, אז כל אחד יגיד דבר שני והשלישי, אבל את הקמבץ שלנו כולנו מכירים, קצין מבצעים, סניר, זה כבר נפלט ככה, זה כמו רפלקס, שבאמת ידיו רב לו במלחמתה של תורה, ועושה הרבה בשביל השיעורי תורה, בעזרת השם, כדי לרבה מלא כל משאלות ליבו לטובה ולברכה.
אסי היקר שזכה לחנוך את הבית ומגיע ממרחקים בשביל לבוא להשתתף ולחזק אותנו. כל אחד שמגיע ממרחק אז הוא עושה את השיקול שלו, אבל זה מחזק אותנו. הוא, אני אומר, הוא מגיע מקריית גת, אני פה מטר וחצי מהבית, לא יבוא, אני צריך לבוא, אין מה לעשות. אז אני בא, אביאל שלקח על עצמו את הצילום והקלטה במסירות, ויש לו גם כן סיום מסכת שמחה משלו. זה כל כך משמח לראות את זה, איך בחור יושב ולומד, מקדיש מהזמן שלו, לא בשביל לזחק קרמי ולא שש בש, יושב ועוסק, איזו מסכת ללמוד, עוד מסכת ועוד מסכת. זה השמחה, זה תענוג, כמה נחת רוח יש לפני הקדוש ברוך הוא. אנחנו מחפשים דברי סנגוריה לעם ישראל, זה הסנגוריה שיש. אביו היקר, שיזכה בעזרת השם לראות בשמחתו, בשמחת כל הצלחת, תמר, חיים, שמגיע גם מרחוק, מאשקלון. לא כל כך רחוק, בסדר. ציון, אזולאי, שבאמת שימח אותנו מתחילת המסכת, היה משתדל לבוא יום יום, גמליאל, גם כן שמגיע מדי הערב, לפעמים עייפים, אחרי יום מרחוק. גם סליחה, מרחוק. גם השכן שלו ממש עין, שהוא גם כן סחב אותו, אמר לו פעם יש פה מניין ערבית, והוא יהודה, בזכותו, הנה, יש זכויות, אתה רואה מה זה, בן אדם זורח. יהודה היקר, יהודה אתה ידוק לאחיך. יהודה יותר ותיק ממני, שלא תחשבו. יהודה הכי ותיק. שוותק. גם הוא מהמייסדים של השיעור אפשר לומר. בעזרת השם יהיה הבית שלו מלא ברכת השם. אושר, אושר וכבוד. אמן. בריאות ונחת ושמחה וגיל היקר גם כן טוב שכן קרוב, אז גם כן יש פריבילגיות לשכנים, אז זה לא רק בגלל שכנים, כאן במשל כולם שכנים, אבל גם המסירות לבוא לשיעור יום יום, רונן שתורח הרבה הרבה מה שאני יודע ומה שבסתר, כמו שאמרנו מקודם, לצפון מה שצפון, גם כן הקדוש ברוך הוא מלא כל מי שעולות ליבו לטובה ולברכה. ומי לא אמרתי עוד? אני בסדר, אני בתוך עמי אנוכי יושבת. לקחת מקום, עזובה, הפכת אותו לפנינה, זה הכל בזכותך. זה מה שרציתי להגיד. הכל בזכותך. כל הבחורים האלה נהנים לשמוע אותך. אתה אדם עם כישרון מיוחד, שיודע לאסוף את כל האנשים האלה במקום שיסתובבו ברחוב. ולהביא אותם ללמוד לימוד הקודש, זה דבר חשוב מאוד. אנחנו מזכירים את ידידיה, אלישיב, סליחה, ידידיה כבודו במקומו מונח, גם הוא, אבל אלישיב, אני זוכר, לפני שנתיים, כמעט שנתיים, בחג הסוכות, אמרו לי, בוא נעשה שיעור בחג הסוכות. אז אני אומר, בבקשה, מי מגיע בחג הסוכות? זה הרי עובר ולפי סדרות. אז חיים התנדב יומיים, אני זוכר, היה אצלו שיעור, בסוכה אצלו. אבל מי היה מגיע קבוע לשיעור? היה בדרך כלל כל יום, כל אחד עם הסידורים שלו, חול המועד, ושמחת בחגיך, צריך לשמח גם את האישה, לצאת לפח, אני יודע מה. אבל אלישיב היה מגיע כל יום, הוא ואחיה וידידיה, בעזרת השם, יזכו להיות שתולים בחצרות השם, בעזרת השם לגדול בתורה ויראת שמיים, ויזכו ההורים שלהם לשמוח בשמחתם, ולראות בנחת מכל יוצא חלציהם. ואחרון חביב, שכחנו את החתן בר מצווה, אמנם אין מאמין שמחה ושמחה, אבל החתן בר מצווה, מגיע לו, וגם הוא משתתף. אחרון אחרון חביב, אמנם חביב זה לא בגימטריה 60, אבל תחשבנו שיהיה משהו. עוד מעט מסיבת ה-60. רגע, לפני החביב, שכחתי לך משלום, הוא עובד עם עוד סבורה. הוא מסתיר לי את הפנים. אתה רמז עבה מדי. זה לפני ה-60. בדיוק. 60 זה אחרון. לא, זה אחרון. מה?
אני 60. 63. אני לב האבא שלו. טוב, לא. שלמה, למה אתה אומר? טוב, רבי שלמה היקר, שגם הוא חם ליבו וקרבו לדבר שבקדושה, יברך אותו, שהקדוש ברוך הוא יברך אותו בשמחה, באושר, והבית שלו מלא ברכת השם. ואחרון חביב, באמת אחרון אחרון, אחרי המסכת של הדרשות, זה חביב בגימטריה 60, לא יודע איך יוצא, אולי באטבש, אולי באלבם, גם אבל ברוך היקר שמשמח אותנו על השאלות המחכימות, ותמיד בא במסירות נפש, בין כשיש בקבוק קוקה קולה, בין כשאין בקבוק, בין זמרה גם אני בא, מזה פעם. כשיש ריח ואין מגיע, בעזרת השם, יזכה לזמח, וזה מלכון יוצא חמלצה. ואת יחזקאל שכחתי, שגם הוא בשיעורים של שבת, תמידים כסדרם, משתתף ומחזק ומתעניין, נזכה בעזרת השם לשמוח בשמחת כל יוצא חלציו. סעודה של הסיום זה